72 נפגעים אמורים לעבור בסופו של דבר בשתי הנקודות האלה. התרגיל הזה מנוהל עם נתבים? התדרוכים שאנחנו נותנים הם לקיים את התרגיל בבטיחות הגבוהה ביותר. מכוון נדה קהל נדה, שימו לב, הוכרז מצב חירום 2, מיטות אנושי, חירום תעופתי למטוס אדום בנתב"ג. על סיפון המטוס 170 נוסעים. מרחבים, דן, ירקון, איילון, ירושלים, שרון ולכיש יישגרו במיידי סדק מלא למטוס אדום. יש להזיק מפקדים על פי הנוהל ולהביא את רכבי ההצלה לשידור בגר ראשון מבצעי. זמן הנחיתה על השוער הוא כ-5 דקות. אנחנו כוח זיהוי, מזהים את כוחות מד"א. לא לצאת מהרכבים, להשאיר רכבים מונעים. לא לצאת מהרכבים, להישאר עם רכבים מונעים. תבדקו עם המוקד, בבקשה, אם יש מפקדים, מפקדים מונו. אם יש לנו מפקדים לכל הזמן. מד"א מירקון בגל אחד. הוכרז הרן בראש העין, קבל דיווח על פיצוץ עם שריפה ומספר נפגעים, כוחות בדרך. אני נמצא בנתב"ג, אני מבקש לדעת מי הכוחות שיצאו להרן בראש העין, לדעת מה קיבלתם שם, מה אתם יודעים שיש שם. שווה נדה קהל נדה, שימו לב, ברגעים אלה תראה התרסקות למטוס אדום בשטח נתב"ג. צוותים של מד"א שמגיעים עכשיו עם הדבוקות לקחת סרטי מיון ופינוי ולהגיע לשוכבים. תמונת המצב היא, חלקה היא לוויינית, חלקה היא על ידי מערכת סלולרית. הפעלת מגן דוד אדום באירוע רב נפגעים הוא דבר מורכב מבחינתנו, אבל היכולת המיוחדת של שיתוף הפעולה בין רשות שדות התעופה למעשה שחברה יחדיו למד"א, לכיבוי האש ולמשטרה, מביאים לכאן תוצאה, למרות טרגדיה שעלולה להתפתח, תוצאה טובה מאוד של ריכוז אמבולנסים, ריכוז כוחות וידיים שמצילות חיים, ולמעשה כל 170 הפצועים שהשתתפו בתרגיל פונו תוך דקות מעטות מאוד לבתי החולים כאן במרכז הארץ. מגן דוד אדום, מספר אחת בהצלת חיים.